לקהילת כוכב יאיר, לכל הקהל הזה, ובהודיה לקדוש ברוך הוא, שזכינו להקדיש פרוכת לזכרו של אבינו נוחו עדן, אני מבקשת ברשותכם לומר כמה מילים על הפרוכת שלנו. קשה לנו להאמין שאבא לא ישוב. קשה לנו להסכין עם לכתו. הוא לא היה שבע ימים. מעיינות נפשו האדירה לא יבשו עדיין. ובכל זאת הוא נלקח מאיתנו והלך לעולמו. התכנסנו כאן היום, הערב, כדי לזכור וכדי לכבד את זכרו, שלא ימוש מליבנו ומלב אוהביו. קראתי לפרוכת שלנו פרוכת פעמיים כי טוב. כי עושר רוחו הגדולה של אבא ועשייתו העצומה ראויים לפעמיים כטוב. אבל יש פן נוסף בבחירה בפעמיים כי טוב. אבינו נולד לעולמו פעמיים. פעם אחת כשבא לעולם ביום כ"ה בתשרי תר"ה צדיק ה', ופעם שנייה כשניצל מימי השואה ועלה ארצה בפסח תש"ו והתחיל את חייו מחדש, תוך שהוא מקדיש אותם לעמו, לארצו ולמשפחתו ולתלמידיו הרבים מנספור. מהיותו עוד מוצל מאש, הוא הפך בדרך נס ממש להיות עמוד האש ההולך לפני העם. מעברה השני של הפרוכת, בצד שאתם לא רואים, רשמתי את שם הפרוכת ואת הקדשתה לזכרו של אבינו מורנו ועטרת ראשנו. בראש ההקדשה בחרתי פסוק מהתפילה לשלום מדינת ישראל, לה הוא הקדיש את חייו. אתם תראו את זה בחוברת שחילקנו לכם. ציינתי גם את שמות בני המשפחה. אביו משה לייב שנרצח באושוויץ, ואמו רוזליה שנפטרה בארץ ישראל. אחיו יעקב, השם ייקום דמו, שנפל במלחמת ששת הימים במבואות ירושלים. ודוד, אחיהם הקטן, ייבדל לחיים טובים וארוכים. וציינתי את אמי רבקה, שתזכה לאורך ימים טובים, שמאז ומתמיד היא הלב הפועם של המשפחה. ציינתי גם את שמות שלושתנו, האחיות לבית מאיר, אסתי, אפי וחיילה, ואת שמות חתניו של אבא, רוברט, יואל והדר, ואת שמות הנכדים, נתנאל וגבריאל, ואת שמות הנכדות, נעמי, אלישבע, רוני ויובל. אין עוד אבא כמו האבא שלנו, ואין עוד סבא כמו הסבא הזה. הכרמל היה ביתו של אבינו באביב ימיו בימין אורד. השרון היה ביתו בחצי יובל, שנות יובל, שנות הסתיו של חייו, סליחה, בכוכב יאיר. ובין ימין אורד לכוכב יאיר היה אבא נציג מדינת ישראל ונסע כמעט לכל קהילות ישראל בעולם כולו. כל ימיו עלי אדמות פעל כדי לקיים את נבואת ישעיהו שנאמר, ופדויי השם ישובון ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגון, נסו יגון ואנחה. אבינו חינך דורות רבים של תלמידים לאהבת התורה והארץ. הוא נסע בשליחויות אלומות להציל צעירים וצעירות מארצות אויב והביאם ארצה. הוא עמל על סגירת פערים בין ילדי הפריפריה וילדי המרכז. כל חייו הוקדשו להרבות שמחה, ששון ושלום, להניס יגון ואנחה מכל הלבבות. הוא כתב ספרים, מחזות ושירים, והלחין עשרות, אולי מאות שירים, שמושרים על ידינו ועל ידי חניכיו וילדיהם ונכדיהם. תורתו היא שירה. כמו שאבא כתב בשירו בספר שיוצא אוטוטוטוטו ממש בימים הקרובים, שקוראים לו יש נבוא בשמיים, בשיר בשמם הוא כותב, שום אדם איננו תמיד. הוא היה אם יש מי שזוכר את שמו, ואם אין, מעולם לא היה. לא הוא ולא מי שאיננו זוכרו. זה ככה מתים. מנציחים את מי שזוכרים אותם,
בשמם. הפרוכת הזאת שנרקמה לכבודו ולזכרו של אבא, היא הד לבקשתו האחרונה, זכרוני. בקדמת הפרוכת, במרכזה, כאן, רקום פיוט, חלק מתפילת נשמת כל חי, שהאקרוסטיקון בכנף הראשונה של כל שורה, יוצר את תבנית שמו של אבינו יצחק, והאקרוסטיקון בכנף השנייה של כל שורה מצייר את שמה של אמנו רבקה. אמא היא אהובת נפשו של אבא. אמא הוא חי ויצר ובנה את כל מפעלי חייהם בשותפות מופלאה של אמת. כל מה שהוא בנה, בנתה אמא. כל מה שהוא עשה, היה בזכותה ובעזרתה. כאן, על הפרוכת הזאת, בבית הכנסת בכוכב יאיר, שזורים הורינו יחד כעדות נצח לאהבתם הגדולה. אבא נתן שיעור בשבת בבית הכנסת הזה למעלה מ-25 שנה. כל שיעור נקרא וינייטה, ויש מאות וינייטות. אבא שאל בשיעורים שלו, מהי תורת השם? מה זה? ותדיר ענה, כה אמר השם צבאות לאמור, משפט אמת שפוטו, וחסד ורחמים עשו איש את אחיו, ואלמנה ויתום גר ואני אל תעשוקו, וראת איש אחיו אל תחשבו בלבבכם. התורה בתכליתה, כפי שאבא לימד אותה בוינייטות השבועיות שלו, היא צוואתו ומורשתו לעד. האמת והשלום אהבו, למען כי אושיע אתכם ואיתם ברכה, אל תיראו, תחזקנה ידיכם. הפסוק המאתר את הפרוכת מסביב, כאן, הוא הפסוק שהיה חביב במיוחד על אבא. זה הפסוק שהיה נר לרגליו ודרך החיים בחי. דורנו צריך לשמוע ביתר קשב את הפסוק וללמוד ממנו את עיקרי תורת השם כפי שהבינם אבא. הגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד ואצנע לכת עם אלוקיך. יגיד לך אדם מה טוב, מה המצוות שבין אדם לחברו שמטיבות עם היחיד ועם הכלל. מה השם דורש ממך, אלא החוקים והמשפטים שיוצרים את הבסיס האתי והמוסרי של האתוס הלאומי. כי אם עשות משפט, הווה אומר, לעצב חברה שומרת חוק, שהחוק והמשפט הם הציר עליו סובבת החברה. ואהבת חסד, לאהוב את הזולת, לאהוב כל אדם באשר הוא אדם, ולעשות ברחמים הכל לפנים משורת הדין. ואצנע לכת עם אלוקיך שהיא תוהרת הלב, האותנטיות בה כל אדם נקרא לחיות חיים מוסריים. זוהי תורת השם ושירתה הניבאים ממעשה כל איש וכל אישה בקהל הגדול הזה. כי ישראל מתקדשים על ידי שמירת הטוב והישר. וזאת שירת חייו של אבא, הרקומה על הפרוכת כאן בהיכל. שנייה אחת ברשותכם, אני חורגת מהדיבורים שלי. אני רוצה להסביר לכם את האלמנטים פה. יש כאן כל מיני פרחים, אבל לכל פרח יש תפקיד. יש חרציות שהם ארץ ישראל עבורי והן השמחה בהתגלמותה בטבע. יש נקודות אדומות שהן הקלניות מימינורד. יש פרח כזה מסובך שקוראים לו אדלווייס, שזה הפרח הלאומי של שוויץ, כדי להגיד תודה, מגיע להם תודה שהם הצילו את אבא שלי ואת המשפחה שלי, כי אחרת לא היינו כאן.
ויש פעמוניות כחולות שהן זכר לפעמונים של המעיל של הכהן הגדול שהיה משרת בבית המקדש. ואחרון חביב הם הפרחים הכחולים האלה שנקראים פרחי זכריני, כי כמו שאבא אמר, אנא זכרוני. אני מבקשת להודות מכאן לכבוד הרב למר אפרים הלוי על דבריהם החמים. תודה מיוחדת מאוד לאריה אריאלי, שהיה איש סודי, איש הקשר, איש ימיני, והציר שסביבו נסב כל הפרויקט הזה. אין מילים בפי כדי להביע את עומקה ורוחבה של תודתי לאריה על מסירות הנפש והעזרה הרבה. תודה לגברת חנה גמליאל, אני לא רואה אותה. היא בעזרת נשים. חנה גמליאל היא מי שיצרה את הפרוכת הזאת ועיצבה אותה יחד איתי. אני לא יכולה להסביר לכם איזה תהליך היא עברה איתי במשך שנה, לא קל לעבוד איתי, וביחד הצבנו יצירת פאר. לחנה יש עשרות רוקמות שעמלו על הפרוכת הזאת. יש בפרוכת 1,300,000 תחים, ויש בה פנינים ויש בה חרוזים. ואת הדברים הנפלאים האלה יצרו נשים עם חוכמת ידיים נדירה בכל הארץ, כולל במקומות שהופגזו לאחרונה במלחמה האחרונה, וגם תחת אש הם עשו את עבודת הקודש לסיים את הפרוכת בזמנה כדי לכבד את אבא היום. תודה לחגית וענת שהפיקו את ההזכרה, את כל מה שמסביב, ודאגו לכל הפרטים מהקטן עד הגדול ביותר. זאת זכות גדולה להכירכן ולעבוד איתכן, תודה. ותודה לכם, כל הבאים כאן היום, שבאתם לחלוק כבוד גדול לאבא שלי, עליו השלום. תודה רבה. הקהל מוזמן לסעודת מצווה.